שלום לך, נטע וולפה, מעצבת תכשיטים. אז בואי תעשי לי קצת סדר במגירת התכשיטים. יש לי מלא תכשיטים מסבתא שלי, אבל הם פחות הסטייל שלי. מה אני עושה איתם? מה עושים? יש כל מיני אפשרויות. קודם כל, בדרך כלל תכשיטים של פעם הם עשויים מזהב. יש להם ערך, גם ערך של התכשיט עצמו, של האבן. אפשר לחלץ את האבן ולשים אותה בתכשיט אחר. ממש לבנות תכשיט חדש. כן, ואם הטבעת שנגיד שממנה הוצאנו את האבן, היא טבעת שאנחנו כן רוצים לשמור אותה בגלל הערך הסנטימנטלי המשפחתי, אז אפשר לשים שם אבן פשוטה ולהמשיך לשמור את זה במגירה לדורות הבאים, אולי פתאום מישהו כן דווקא ימצא בזה עניין. נכון, כי הרי זה חוזר, אופנה חוזרת כל הזמן. אופנה חוזרת, וגם אם לא, זה גם בסדר. אפשר לקחת את הזהב עצמו, ופה צריכים לראות אם יש לזה ערך הספנים, אין לזה ערך הספני. אנחנו יכולים לקחת את הזהב ולהתיך אותו. מה שיפה בזהב, שהוא באמת, הוא חומר ירוק, הוא חומר שאפשר למחזר אותו, הוא חומר שאפשר להתיך אותו. לא תמיד אני ממליצה על זה, כי לפעמים יש כן איזשהו ערך הספני לפריט. אם זה פריט מהמאה ה-18... תני לי דוגמה, למשל. אז הנה, הדוגמה הזאת היא ממש טובה, זאת הייתה סיכה. סיכות זה דבר שאנחנו לא עונדים אותו היום. במקרה הספציפי הזה שראיתם עכשיו, אנחנו פשוט, הסיכה הזאת היא פשוט חתוכה, והיא הפכה להיות עגילים. אוי, איזה יופי. אז בעצם, לא? עם הדבר הסנטימנטלי הזה, אני יכולה ללבוש אותו למשהו שהוא עכשווי. בדיוק. פה אנחנו רואים שרשרת שמורכבת מהרבה מאוד חוליות, ומלבד זה יש עוד כל מיני אלמנטים שאף אחד מהם אני לא הייתי ממליצה להתיך אותו, כי הם, מבחינה של צרפות, הם נורא נורא מיוחדים. הטבעת היא בעצם שלוש חוליות של השרשרת, עם כל מיני יעלומים שיצאו, תראו איזה יופי. אז בעצם מתכשיט אחד אני יכולה לייצר כמה תכשיטים שהם תואמים ומדברים באותה שפה. ומדברים. מה אנחנו רואים פה לדוגמה? אנחנו רואים בעצם צמיד, שהחלק המרכזי שלו יצא, ובמקומו יש עבודת צרפות חדשה, שהיא מתכתבת מאוד מאוד יפה עם העבודה של הצמיד עצמו. וזה תכשיט חדש, זה כמו צמיד טניס. איזה כיף שבעצם אפשר לשחק עם מה שיש לנו היום ולעשות מזה משהו חדש. ובהתערבות גם מאוד יחסית מנורית. כי צריכים לזכור שתכשיטים של פעם, הם הרבה פעמים הצרפות שלהם היא צרפות... שאין היום. שאין היום, אין היום. לפעמים זה מפעים. לפעמים אתה רואה תכשיט שהוא לאו דווקא יפה, אבל מבחינה של הצרפות שלו הוא נוגע ללב. הטבעת הזאת היא הייתה תליון של סבתא. ומי הולך עם תליון כזה? היא פשוט חוברה לטבעת מודרנית חדשה עם אבנים של יהלומים שגם כן הוצאו מתכשיט אחר. התוצאה היא מרהיבה. זה שעון, פה ההתערבות היא אפילו עוד יותר מנורית, כי פשוט המנגנון יצא ובמקומו יש אבן זרקון. זה פתאום מקבל משהו אחר לגמרי, פתאום עם אבן כזאת היא נוצצת. אנחנו מנסים באיזושהי צורה גם לשמר משהו וגם לתת ביטוי לטעם שלנו, ואני חושבת ש... אפשר להיות מאוד מאוד מופתעים. אני חושבת שעשו דברים נורא נורא יפים. אז תודה רבה לך, נטע.